ירין ואני בים. כתבה ריקי זקן. ירין ואני בים קבענו כמו בפעם שעברה, תחת השמשייה הכחולה בחוף הבננה הגדולה. שמש קופצת בשמיים, קוראת לכולם, בואו אל המים. והים כאן מלפנים, מרחנו גוף וגם פנים, אנחנו מוכנים. ירין רץ אל הגלים, ראיתי איך קופצים לו כל הטלטלים. רצתי אחריו עם הגלשן שלי, עצב אב, שחינו גב אל גב. במים מלח וגם חול, לפתע בא גל גדול, העיף לי את כל המחשבות לימין ולשמאל. תראו את ירין, איזה כוכב ים מרשים, על ראשו כובע של כרישים. ואני, כוכב ים צבעוני, לראשי כובע של מלפפונים. תראו אותנו, אנחנו שחיינים. פתאום ירין הרגיש שהוא זמר, לעולם בעקבות השמש הוא שר. כל דג במים ראה שירין מאושר. עלינו על גל שנשבר וצללנו יחד בתוכו עד שהוא עבר. הגל הזה סחף אותנו עד קו החוף, וברגע של שתיקה, ירין שלח לי נשיקה. לא חייב לשתוק רק כשצוללים, אם נדע לשתוק לרגע, נשמע רק את הגלים. בית שקט למילים, נמצא אהבה ליום הזה וליום הבא. על החוף ישבנו, מביטים בגלים מתגלגלים, וראיתי איך השמש ייבשה לו את כל הטלטלים. בין ביס ממלון והבטיח, ירין לי הבטיח שניפגש פה שוב בעוד יומיים, בין חול ובין מים. תחת השמשייה הכחולה, נהנה יחד מעוד יום של קיץ נפלא.
יש לי תשובה. כתבה ריקי זקן. יש לי תשובה, והיא הרגע הזה. יש תשובה, וזה שלום, ולעוף עם החלום. יש לי תשובה, אף פעם לא מאוחר. יש לי תשובה, לעשות היום, לא לחכות, למחר. יש לי תשובה, כל אחד נולד עם כישרון. יש לי תשובה, להיות שונה זה פתרון. יש לי תשובה, והיא לדמיין את הטוב ביותר. יש לי תשובה, הכל יהיה בסדר. יש לי תשובה, והיא לחיות בשמחה, כי היא מתגלגלת, ותמיד היא מצליחה. התשובה היא סליחה בלב שלם, ואם נשבר, אז אפשר לתקן. לשמור על הלב, בלעדיו לא נוכל, ולאהוב מעכשיו ועד בכלל. עם קיץ היה יודע לדבר. כתבה ריקי זקן. עם קיץ היה יודע לדבר, ודאי הוא היה אומר, היום ארוך יותר, אין מה למהר. אם לקיץ היה פה כמו שלי, ודאי הוא היה שר לי שיר על גלים קטנים וגדולים. קיץ היה שר שיר כזה מצחיק ומרגש על אבטיח ומשמש. אם לקיץ היה פה כמו שלי יש, ודאי זה היה מרגש. כי היה לו פה מתוח עם חיוך ארוך מרוח לכל רוח. ובחיוכו הוא היה מנפנף לכל אחד בעורף, די, נגמר החורף.
ומזכיר כך לכולם, קיץ פה, בואו, קדימה, אל הים. הקיץ מדבר, אם תקשיבו, תשמעו אותו אומר, שהוא בא להיות חבר, בואו ליהנות לפני שיגמר.